אני אשלח לכם את הלינק אם זה מעניין אתכם. לשמוע את כל הדיבור שלו, הוא מדהים. אוקיי, אז לגבי הפוטושופ הייתי מאוד מאוד מרוצה מהתוצאות הנפלאות של האנימציות. אני חושבת שמרתי את זה כאן. יום אחד. כן, זה אתם. אז אביטל, בואו נראה. תראו איזה מהממת. אני מתה. זה גדול, אה? באמת חמוד. תודה. אביטל, איך היה לך? היי, אני ממש נהניתי לעשות את זה, זה היה מצחיק. מאוד משעשע. אדירה. תודה. אז רגע, איך אני מתקדמת לבא? סליחה, אני לא... מה קורה פה? מה קורה פה? הנה. זה של עילית. Yes, I know I'm being recorded, dang it. זה גם נורא יפה, שציירת Yeah. אותה שוב. כאילו, זה ממש התפתחות של הציור, זה נהדר. אז אם את כאן איתנו, את יכולה להגיד משהו? כן, אני לא יודעת אם שומעים אותי. שומעים? שומעים. הצלחתי. עילית עם החתולים. כן, כן, רציתי לעשות משהו מצחיק ונורא רציתי לצייר, אז פשוט עשיתי את הדבר הכי מגוחך שאפשר לעשות. זה באמת מאוד מצחיק, ולא, את מתחילה באמת עם איזה ציור ככה מאוד יפה ומדויק, ואז לאט לאט היא מתחרפנת. זה כאילו התאים לתקופה, זה מתאים לתקופה, אלי. כן, זה מאוד מתאים לתקופה. כן. בול. מעולה. אלמוג. איזה אלמוג זה, נכון? מאוד חמוד זה. מהמם. אדירה. וזה של אמילי. קתולים. זה קורע בעיניי. זה חולם כמו להיות אמילי בפריז. בפריז, רק חתול בפריז. מעולה. מהמם. מצחיקה את אהבתי. אמילי. כן, זה ממש משעשע. הנה, זה גם של אמילי, ואני גם מאוד אהבתי את זה. זה טרנספורמציה ממש, אוקיי? כאילו, תראו איך מהעיניים הוא נעשה לפרפרים. וכאילו פרפרים ידועים כתר. לכך שהם עושים את זה, כאילו שיש להם כאילו עיניים גדולות על הכנפיים כדי לבלבל אנשים. נכון, נכון. אז זה מהמם. ויש לנו כאן את ג'מימה. אוי, זה מהמם. כן, ממש יפה היא עשתה. כמו פרסומת. נכון. לא, אז הילה. מרכיבה מחדש את התמונה. זה ממש סרט, כן? יש לנו כאן סרט הרכבה. פשי. נכון? סרט. יופי, נו הילה. באמת. אוי, יש התראה. אני מבחינתי, כאילו, המרחב המוגן הוא ממש לידי, אז אם עד האזעקה אנחנו יכולות להמשיך, אני אשמח. מה אתם אומרות? כן. או שיש מישהו שצריך ללכת אני, אני עם לפטופ, אני יכולה להביא לתוך ממ"ד, זה פשוט מעצבן. אני בתוך ממ"ד, זה החדר שלי. מעולה. אין לי מה התראה, באתי? אז אני בסדר. יופי, אז אנחנו בינתיים פה. זה היה של ודים, השתעשע, זה ממש נחמד, וכאן יש לנו את טל. טל, איך היה לך? זה גם סוג של טרנספורמציה, עשית לה גוונים ובוטוקסים. כן, שיניתי אותה קצת. עשיתי לה קצת. כן, קצת וירטואלי.
אז האמת, אז אני כאילו, מה? איך רק עכשיו עלה לי קצת בלייב, אבל כאילו המסך כאילו זז לי, בד- אז אני לא ממש רואה חלק מהדברים כאילו תוך כדי. עכשיו אני רואה מוזר. שזה אצלי, אבל כאילו קודם לא. יופי. תראו איזה יופי טליה כן. עשתה. טליה, איך היה לך? היה מהמם. העברתי את מהמם. זה בין חברים כדי לראות מה לתקן, לראות מה הם חושבים, ובסוף יצא את זה. מה הם אמרו? הם הציעו לי מה לעשות עם העיניים, אולי להוסיף קצת ציור דם, אז אני ציירתי את הדם בשפתיים, והיה מעניין. אני לא אוהבת והשיניים שזזות זה בכוונה, או שזה במקרה קרה? זה בכוונה, כן. אדיר. זה כן, מעניין, יש כן. כאן ניואנסים. נהניתי מאוד, כן, היה לי כיף. מגניב. זה של ירדן. אדיר. כאילו, אני חושבת שזה מין תרגול כזה, חדר כושר בסוף. תראו איזה מהמם מירב או, עשתה. זה כזה יפה, מירב, מדהים. מדהים, מדהים. אז זה גם תודה. עשה לנו מה, מירב? תודה. איך היה לך לעשות את זה? בסדר, בין ניסוי וטעייה יצאו לפרחים כל הזמן, עד שהצלחתי להבין מה לפני מה שם ב-layers. אבל נכון. כן, היה נחמד מאוד. אבל מאיפה בא לך הרעיון הזה? הבסיס של התמונה של הדוגמנית עם הדשא הוא הבסיס, ואז רציתי שיצאו לפרחים, ולאט לאט היא תיעלם מאחורי הפרחים. אוי, זה נהדר, זה פשוט נפלא. אני מתה על זה. אה, אז באמת יש כאן תרגול גם של בחירות וגם של עבודה עם שכבות וגם בגלל שזה זז, אז ככה חדר כושר סופי. יש לי חשש שעבר חודש שלא נגעתם בפוטושופ ובטח כבר שכחתם את התוכנה, אבל אני מתפללת בליבי שכשתצטרכו אותה אז תיזכרו. אה, מעיין, איך היה לך? עשיתי לך מיוט, אז את יכולה להחזיר את ה-unmute. מעצבן. כי ממש לקחת, ממש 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 עצבן אותי שאי אפשר לעשות טרנספורמציה כאילו ב... כאילו בין... כאילו בטווינינג. נכון, בטווינינג זה לא קורה. כאילו, את צריכה לבנות את הטרנספורמציה בעצמך, שזה מה שעשית. כן. לקחת על עצמך פשוט משהו מאוד מורכב, להפוך ילדה לסוס. זה כן, זה מורפינג. היה אולי Not קצת יותר easy. מדי כן, מסובך. אתגרת את עצמך, אבל אנחנו מבינות מה עשית, אז כנראה עשית סבבה. מגניב. וזה של נועה, תראו איזה יופי, לפורים, כי זה היה באזור פורים. נהדר. וזה של סתיו. מהמם. שלי, זה גם מצחיק. I love it, I love it, אלי. מעולה. תמר. נהדר. זה גם סוג של מורפינג כזה. זהו, אז אלה היו העבודות הנפלאות שלכם באנימציה, ואני מקווה שהיה לכם כיף, ושבכל זאת פוטושופ תיזכר לכם כתקופה נעימה, ושכן תמשיכו לעבוד עם התוכנה הזאת, כי היא תוכנה נהדרת, כפי שראינו, אבל הסמסטר אנחנו נפגשות בשביל לדבר על האיראני המתוק הזה, שמשמח את ליבנו סתם, כן? זה היה, הייתי חייבת. אז גם הסמסטר אנחנו נלמד תוכנת מחשב, והתוכנה היא אילוסטרייטור, ואני תכף אסביר לכם את ההבדל בין שתי התוכנות. ברמת המודל, המודל עובד אותו הדבר, כמו שבסמסטר הקודם, אז אתם כבר ממש בעניינים,
יש לנו, כאילו כשאתן נכנסות לעדכונים בקורסים שלכם, אז אני לא יודעת, אני לא יודעת, למרות שלא הרבה מרצים משתמשים בזה, אבל יהיה לכם בין כל הקורסים את אדובי אילוסטרייטור, אולי זה אפילו יהיה למעלה כי זה באלף, אז אנחנו נכנסים לאילוסטרייטור, ובהתחלה במבוא יש את הלינק לזום, שעד עכשיו אני השתמשתי בו בעיקר בשביל ההקלטות, אבל כל עוד אנחנו במצב הזה, אז השיעורים יהיו בזום. יש לנו לינק למצגת החדשה שלנו, אז יש מצגת נוספת לאילוסטרייטור, ואתם יכולות פשוט ללחוץ להגיע אליה דרך הלינק, ובואו נתחיל לראות מה זה אומר אילוסטרייטור. שמתי לכם השראה של בחורה אמריקאית מעצבת, קוראים לה ג'ייד פרפל בראון, שזה צבעים. איזה צבע זה ג'ייד, מעיין? אני תמיד שוכחת. מה? זה ירוק. זה ירוק. ג'ייד זה ירוק. זה תלוי בסוג הג'ייד, אבל כאילו, אבל זה שתמיד חושבים עליו הוא צבע ירוק אפרורי כזה. של צהל כזה? זית? לא, זה יותר זית. אני- זה זה לא אז ירוק זה ברקת, ירוק. זה לא ירוק ברקת. כן, ירוק אפרפר. זה ירוק ים כזה. ג'ייד זה אוקיי. אבן יקרה. זה אבן חן. אבן חן. זה אוקיי. מין ירוק, זה מין ירוק בעיר כזה. אז זה משמה. כן. כן. הנה מישהו כתב לי ירוק ברקת, מהמם. אז כן, ג'ייד פרפל בראון, תמיד יש לי בלקאוט על הג'ייד הזה. זה השם שלה האמיתי, והצבעים שלה מאוד מאוד חזקים, כאילו גם באתר, באיך שהיא מעצבת, היא מאוד בולד בציורים נראה שלה. נראה אם... נראה אם היא משתמשת בג'ייד. הנה, הצלחתי לשלוח תמונה. בואו נראה בצ'אט. אוקיי, מהמם. זה ירוק קצת בית חולים כזה. כן. מהמם. Thank you, אני עכשיו אזכור שג'ייד זה ירוק בית חולים. בכל אופן, זה הדגמה טובה לראות בפוטושופ התעסקנו עם תמונות, נכון? עם צילומים, עם פיקסלים. ובאילוסטרייטור אנחנו מדברים על איורים. טוב, יש לי אזעקה, אז נתראה עוד מעט. זהו, גם לנו. תהיו בטוחים. צריך באמת לחזור לקריאייטיב קלאוד, לפתוח את הקריאייטיב קלאוד ולהוריד משם את האילוסטרייטור, לעשות אינסטול. למי שעוד לא עשה את זה. מעלי, כן. אם אני מורידה את גרסת בטא, אין עם זה, כאילו, כתוב לי אייפון, עם מי אני מדברת? סתם זאת אביטל. אביטל. אני שומעת. אין, כאילו בבטא פשוט יש עוד כל מיני דברים, ואנחנו כרגע לא נלמד אותם, אבל יש להם פיצ'רים נורא מגניבים חדשים, וזה בסך... מורידים את הבטא, שתי תוכנות כאילו את היית קצת נפרדות. מקוטעת, אבל נראה לי שהבנתי. אני אומרת שאת יכולה, כאילו, את הבטא, ואפשר גם את הבטא וגם את הרגיל. אוקיי, סבבה. מה שבא לך, הבטא היא מגניבה גם. אין לי זה אותו פשוט את הדבר. הרגיל, יש לי... באמת? כן. הוא לא מאפשר לך איזה מוזר. אני יודעת. את רוצה להראות לנו רגע את המסך? כי פשוט אצלי הקריאיטיב קלאוד הוא כן, רגע, אני אכנס לזה עוד פעם. כאילו של שנקר, אז זה לא יהיה לזה משמעות אם אני אראה לכם מפה. רגע. רגע, איך הופכים? שלום. אני רואה אותך עכשיו. איך אני מסובבת? אוקיי. זה כאילו את יש לא פה את יכולה לעשות share screen מהזום? לא, כי במחשב אין לי מצלמה, זה סיפור אז שלם. הבנתי, אין בעיה. אז אוקיי, אז קשה לי אז ככה כאילו באמת האילוסטרייטור לראות. הרגיל אני צריכה לקנות אותו.
למרות שיש לי כבר מנוי. איזה מוזר. כן, אולי כאילו זה לא כולל אילוסטרייטור במנוי שלי? לא, אין אין דבר מושג. כזה. המנוי של הסטודנטים כולל את כל התוכנות. אז זה לא של הסטודנטים. למה? סליחה, היית מקוטעת עוד פעם? את משלמת מחיר מלא, אביטל? נראה לי. זה כאילו מנוי של אח שלי, אז אני לא סגורה מה הולך שם. הבנתי. אני פשוט אוריד את הבטא. כן, וזה. אז תעבדי עם הבטא, זה יש בדיוק אותו מצב, הדבר. יש מצב שיש לו פשוט מנוי רק של פוטושופ ולייטרום. כנראה. יכול להיות, אז תורידי את הבטא, מה שאת יכולה. מה, הסתפרת, אביטל? כן, או, כה יפה. תודה. פתאום אני רואה כל השיער שלך. כן. מהממת. אוקיי. כן. טוב, אז אני מקווה שאנחנו בסדר ושחזרנו מהעניין הזה. הייתי עכשיו במקלט פה בשנקר, עם עוד כמה אנשים. אוקיי, אז אמרנו שלהבדיל מפוטושופ שטיפלנו בפיקסלים, לא שומעים אותך. את מקוטעת. לא יודעת מה אני יכולה לעשות בנידון, כי זה האינטרנט של שנקר. כן. לא יודעת מה להגיד לכם על העניין הקטוע. אם פספסתם משהו, אני אנסה לדבר יותר לאט מהרגיל, למרות שאתם יודעים שזה קשה לי ואני מדברת נורא מהר. אז אני אנסה לדבר יותר לאט, ומה שאתם נקטע אז תגידו לי, אני אחזור על זה. אני רוצה, שמתי לכם את הלינק של ג'ייד פרפל בראון פה, לאתר שלה, ויש את זה גם במודל, אבל אני רוצה רגע ללכת לכאן. אז לגבי אילוסטרייטור, זו תוכנה, כמו שאמרתי, היא לא פיקסלית. האבני יסוד שלה הם משהו אחר, זה מתמטיקה. עכשיו, אנחנו לא צריכות לדעת מתמטיקה, אבל המסלולים האלה, אתם רואים, יש נקודות ויש קווים, ואנחנו תכף נכיר אותם, שהם בונים לנו את הגרפיקה הוקטורית. ומה שיפה בזה, שאין לנו רזולוציה. באילוסטרייטור אין עניין של רזולוציה. אם אני אלך רגע לפוטושופ, כאן אתם מכירים, בואו נעשה 300, בואו נעשה רגיל, 72 dpi. אם אני עושה איזשהו עיגול, אז זה ממש קובץ קטנצ'יק. בואו נעשה 2,000 פיקסלים על 2,000 פיקסלים. אוקיי, ואם אני מציירת עיגול, כן, כמו שעם הכלי בחירה, סתם עיגול בפוטושופ, ואני... אני עושה לייר חדש, צובעת ושחור, ואז ראינו שכשאנחנו עושות קונטרול T ומגדילות, נכון? תראו, הגדלתי גם ב-820 אחוזים, אז הפיקסלים, כן, בגלל שמתחנו אותם, הם נמרחים, וזה נראה ככה מזעזע. לעומת זאת באילוסטרייטור, ותכף אני אראה לכם איך לפתוח קובץ חדש ואת כל העניינים, אבל אם אני עושה את אותו הדבר באילוסטרייטור, אני פותחת דף חדש, ואני אעשה כאן עיגול שחור, שחור, הכל אנחנו נדע היום לעשות, ואני מגדילה אותו, אוקיי? גם אם אני אגדיל אותו פי 1,000, באילוסטרייטור אנחנו חייבים להיות על מערך אסנשיילס קלאסיק, אחרת לא יהיה לי כאן את מה שאני צריכה. אז אני אגדיל ב-1,000, אוקיי? ב-1,000 אחוזים, לא רק ב-800.
תראו את השוליים של העיגול, כן? ואני עכשיו עושה זום אין, אני אעשה זום אין ממש גדול של 6,000, כן, יש לי כאן 64,000% הגדלה, אחרי 1,000% שהגדלתי, המסלול שלם, אוקיי? אז העניין הזה של אילוסטרייטור ומסלולים זה שאין רזולוציה. בסוף אנחנו יכולים לייצא את זה והוא יהפוך את זה לגריד של פיקסלים ואפשר להעלות את זה לאינטרנט או לשלוח את זה באינסטגרם, אבל התוכנה החיה היא של מסלולים, ולכן אנחנו יכולים לעשות איתה גם קבצים לחיתוך בלייזר וגם שבלונות, כל העבודה עם הטיפוגרפיה הרבה יותר נוחה, לאייר, עיצוב גרפי, כל מה שאתם רואים באתרי אינטרנט, הכפתורים, הלוגויים, הכל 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 זה באילוסטרייטור. אז זו תוכנה מאוד חשובה והיא כאילו משלימה, היא באה להשלים את העבודה עם תמונות. הנה עוד דוגמה, כן, של פיקסלים שבונים תמונה, לעומת הוקטורים שהם פשוט מסלולים, הם לא, תחשבו שהאבני יסוד פה הם ריבועים, פיקסלים, כן, אני קוראת לזה הפירמידות של מצרים, כן, בנינו את הפירמידות של מצרים מאבנים, אילוסטרייטור היא כבר מתמטיקה, אוקיי? זה כבר כל נוסחאות שמראות לנו את הגרפיקה. אז זה ההבדל הכי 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 גדול ובסיסי בין שתי התוכנות, האבני יסוד, ולכן גם שפוטושופ זה עם תמונות ואילוסטרייטור זה עם וקטורים, והיא באה מהמילה illustrate, to illustrate זה לצייר. אוקיי, אז אתם יודעות שאני לא אוהבת לעבוד עם המסך הכהה הזה, שהוא עושה לי רע בעיניים, אז ככה, כשאנחנו באות לעבוד עם אילוסטרייטור יש שני דברים חשובים שתעשו. קודם הייתי במצב שאתם תפתחו אותו גם, כשאתם פותחות את אילוסטרייטור, זה ייראה ככה. יש כאן מסך ענקי, אני בגלריה 10, המסכים כאן הם בערך כפול מהרוחב הרגיל, מטורף. אז זה, אוקיי. אז כרגע תסתכלו על האילוסטרייטור, יש לי את התפריט הראשי, יש לי כאן את הטולבר, אבל זה מאוד מצומצם. אי אפשר לעבוד במצב שאילוסטרייטור נפתח בו באופן הרגיל. אנחנו לא נוגעות ככה בתוכנה. אנחנו חייבות, אוקיי, באמת ברמת החייבות, לבקש, אתם רואות את האייקון שאני נמצאת עליו? יש את האייקון הזה של, קוראים לזה workspace, כאילו איך אנחנו מסדרים את החלל עבודה שלנו. אנחנו חייבות להיות בחלל עבודה שנקרא Essentials Classic, אוקיי? כי תראו, כשאני מעבירה ל-Essential Classic, פתאום יש לי את ה-Option bar, כן? באילוסטרייטור הם קוראים לזה Control Panel, הבר הזה העליון, יש לי את כל הטולבר, קודם הוא היה מצומצם, עכשיו יש לי בערך כפול מהכלים, יש לי כאן את כל הכלים, זה המצב שאני רוצה להיות בו, ומימין יש את כל החלונות עבודה, לא כולם, אבל כמעט כולם החשובים שאני רוצה לעבוד איתם, ואתם מכירות נגיד את ה-layers, כי גם באילוסטרייטור יש שכבות. אז אני רוצה שכולם יעברו דרך האייקון של ה-workspace, ל-Essentials Classic, אפשר להגיע אליו לדעתי גם דרך ה-Window, בווינדו יש Workspace וזה נותן לנו את אותן אפשרויות, אז אנחנו רוצות חד משמעית להיות על Essential Classic, לא הייתי הולכת לשום דבר אחר. חוץ מזה אני באופן אישי, אתם יודעים, אני לא מסוגלת לראות את החלל הכהה הזה, זה עושה לי לא טוב, אז אני ישר הולכת ל-User Interface, כן, זה עדיין ב-Edit, Preferences, כמו בפוטושופ, ההגדרות הכלליות של התוכנה, אני רוצה לשים לי את האוויר, אור, אנחנו אנשי האור, ואפשר לסגור את הקובץ הזה, כי כשאתם תפתחו את התוכנה, זה נראה ככה, יש כמו בפוטושופ, יש לנו מין דסקטופ כזה, שיש כאן את הקבצים האחרונים שפתחנו,
יש כאן טוטוריאלים, כל מיני שיעורים, וידאוים שמסבירים על כלים ועל פקודות באילוסטרייטור. האילוסטרייטור פה בשנקר הוא הרבה פחות מתקדם ממה שיש לכם בבית, אבל הדברים באופן כללי הם אותו הדבר. אז אם זה נראה טיפה שונה, האילוסטרייטור שלי כאן בשנקר ממה שיש לכם, זה בסדר וזה הגיוני. אז איך אני פותחת דף חדש? איזו שאלה? אז התשובה ברורה מעליה, יש לי כאן גם את הכפתור של הפייל New, גם יש לי אופציה של פייל New, יש את הקיצור, קונטרול או אופשן, לא אופשן, קומנד N, אז אני אלך לפייל New, ותראו את התפריט כאן, החלון של פייל New Document, כן, של פייל New, הוא בדיוק בנראות כמו זה של פוטושופ. אז זה אומר שיש לי מצד שמאל כל מיני גדלים מוכנים מראש לפי מדיות. כלומר, אם אני מעצבת למובייל, או לווב, או לפרינט, או לברנדינג, או כן, סושיאל ייתן לי כל מיני גדלים של פייסבוק וכאלה. עכשיו, הגדלים האלה הם לרוב לא רלוונטיים, אבל אפשר לבדוק. אני תמיד אומרים לי לעצב משהו, אני קודם בודקת באינטרנט מה הגודל שאני צריכה. אבל מה שכן, זה גם בפוטושופ ככה, אם אני אלך לפרינט ואני אבחר A4, הוא אמור לתת לי כאן מילימטרים, בואו נלך לאט למה על פוינטס, כן? פרינט אמור לתת לי אופציה של מילימטרים או סנטימטרים, והווב יהיה כל הגדלים של המובייל והווב, כל מה שהם למסכים, אתם רואים שהגדלים יהיו של פיקסל, זה למשל גודל של אתר אינטרנט על מחשב, 1920 פיקסלים על 1080 פיקסלים. אז הגדלים, יש את הגדלים שמוכנים לי מראש, ויש לי גם אפשרות פשוט להגיד לו, עזוב אותי באמא שלך, אני רוצה להגיד לך את הגודל, תעשה לי דף בגודל של 20 על 20 סנטימטר, אוקיי? סתם. על בליד אנחנו תכף נדבר, באופן כללי זה יהיה לכם in advanced options, הוא רק מבקש כשפותחים דף וניתן לו את הגודל והערך שאנחנו עובדים איתו, אם זה סנטימטרים, מילימטרים או פיקסלים, אוקיי? ארטבורדים, תכף אני אדבר על זה, בליד גם, תכף אני אשלים לכם את זה, ב-advanced options יש לנו כאן color mode, כן, שיטת צבע שאנחנו יכולים להחליט על RGB או CMYK, יש כאן בסך הכל שתי אופציות. אמרנו ש-CMYK זה השיטת צבע לדפוס, אם אנחנו הולכים לבית דפוס עם 4 רשתות להדפיס, אנחנו לא צריכים את זה. אנחנו רוצים לעבוד 99% מהזמן על RGB. עכשיו, הסימן קריאה הזה הוא בגלל שבהיסטוריה של אילוסטרייטור, התוכנה הזאת היא עבדה לדפוס, וה-CMYK היה הבייסיק, כאילו הדיפולט שלה, ו-RGB אומר, שימי לב, אתה ל-RGB, אתה הולך לעצב קובץ למסכים, כן, למוניטורים ולא לבית דפוס, אז תתעלמו, זה לא משהו חשוב. יש כאן את המילה היי 300 PPI, כאילו זה מזכיר לנו את העניין של הרזולוציה, זה מדובר על האפקטים, אנחנו נגיע לזה, זה לא מדובר על הקובץ עצמו. אז תכלס אין לנו מה להיכנס ל-Advanced Options, אלא אם כן אנחנו באמת רוצים לשנות ל-RGB. בשורה התחתונה, לפייל New, אנחנו כותבות את גודל הדף שלנו, ואנחנו עושות Create. ויש לי כאן דף של 20 על 20 סנטימטר, אוקיי? עכשיו אני רוצה שתבינו משהו נפלא, נפלא אלוהי באילוסטרייטור שאין לנו בפוטושופ, וזה עובד ככה, תראו. באילוסטרייטור יש לנו, ואנחנו מעצבות, אנחנו אוהבות משטח עבודה גדול, נכון? אז תבינו מה יש פה באילוסטרייטור. כל הריבוע האפור הבינוני הזה, זה שולחן עבודה שלי. אוקיי? זה השולחן עבודה שלי, וזה הדף. אבל הדף הזה, אני יכולה גם להזיז אותו, אוקיי? אני רוצה שתיקחו רגע את הכלי הזה, הכלי הראשון שלנו, קוראים לו Artboard Tool. Artboard Tool הוא הכלי של הארטבורדים, Artboard זה הקנבס,
עכשיו, כשאני לוקחת אותו, אני גם יכולה להזיז. הפלוסים האלה זה לפתוח עוד ארטבורדים, אבל אני יכולה גם באלט לשכפל לאן שאני רוצה, ולצייר איזה גודל ארטבורד שאני רוצה. ראיתם את זה? אני רגע אני לא צריכה את זה. ראיתם? אז מה שזה אומר, שיש לי שולחן עבודה מטורף, שאני יכולה לשים עליו ארטבורדים וגרפיקות שאני מפתחת, ואנחנו נעשה את זה, זה נפלא. וזה הכל קובץ אחד, זה בקובץ אחד יש לי את כל היופי הזה. אז אני אשמח שתיקחו את הארטבורד טול, ופשוט תציירו קצת ארטבורדים, תזיזו אותם, תמחקו, תראו כשאני בוחרת הארטבורד בחלק העליון, הוא משתנה, כן? הקונטרול פאנל פה למעלה, הוא משתנה לפי הכלי שאני לוקחת, כמו בפוטושופ. אז יש לי כאן מצד שמאל רשימה של הגדלים המוכנים מראש, ואני יכולה לשנות את הגודל הזה לגודל של אייפון X, כן? תראו מה זה מיושנים בגדלים שלהם. אני יכולה להחליט על האוריינטציה של הארטבורד, אוקיי? אם הוא יהיה פורטרייט או לנדסקייפ. אני יכולה לעשות כאן New Artboard, שזה ישכפל את הגודל, זה הפלוס, או delete, למחוק אותו. עכשיו name אני יכולה לתת לארטבורד הזה, אני יכולה לתת לו שם. נגיד אני אקרא לו שמעון. אוקיי, אז זה ארטבורד שמעון. הוא ארטבורד מספר 10 וקראתי לו שמעון. כאן שני הכפתורים האלה קשורים לגרפיקה קיימת, אז תיקחו רגע, אפילו סתם מלבן, אוקיי? זה הכלי של המלבן ואנחנו תכף נעשה איתו תרגול. תיקחו איתו ותציירו מלבן על אחד הדפים שלכם, ותחזרו לכלי של הארטבורד טול. הארטבורד טול עם האייקון הזה, תסתכלו, כשאני מזיזה את שמעון או משכפלת את שמעון, המלבן משתכפל יחד עם שמעון. שמעון זה הארטבורד. אם אני אלחץ פה על הכפתור, ואני עכשיו אזיז את שמעון, אז אתם רואים שהמלבן נשאר, אבל הארטבורד זז. או גם אם אני אשכפל את שמעון, הוא משתכפל בלי הגרפיקה. ולכן הכפתור הזה הוא חשוב לנו לזכור, כי לפעמים נרצה אותו להזיז, לשכפל את הדף עם הגרפיקה, ולפעמים בלי הגרפיקה. וזה מה שהכפתור עושה. קוראים לו move/copy artwork with artboard, אוקיי? אז זה מה שהוא עושה, והכלי הבא, אם אני לוחצת עליו, ואני אגדיל עכשיו את הארטבורד שלי, אוקיי? או אקטין, אז הגרפיקה קטנה וגדלה יחד איתו. כלומר, זה כמו ה-image size, אוקיי? זה כאילו ה-image size של פוטושופ, ובלי זה, זה canvas size. אתם מבינות כאילו את ההבדל? אתם איתי? כן. תודה רבה. אז אני אראה לכם עוד טריק אחד, סליחה, זה ההגדלה הקטנה, כן? ו-X ו-Y זה המיקום, זה לא מעניין אותנו, זה המיקום של הארטבורד בחלל הדו-מימדי שלנו, כן? על ה-X וה-Y, Y זה גשם בחוץ, ויש לנו width ו-height, אז אני יכולה גם ידנית להגיד לו, רגע, אני רוצה לחזור ל-20 על 20 סנטימטר שלי. אוקיי? אז אני יכולה לעשות גודל שאני מחליטה, או ידנית או מספרית. תנסו כאן משהו חמוד, אם אני אעשה רגע כזה ריבוע קטן. יש לנו אפשרות לעשות ב-edit, כן, עם החץ בחירה, תבחרו את הריבוע שלכם או המלבן, תעשי לו edit copy, וב-edit יש paste on all artboards. אז תראו, הוא עכשיו שמו לי אותו על כל הארטבורדים שלי. תתנסו בזה, זה נורא כיף. או!
אפשר יש. לשאול שאלה? זה איך שעושים את הטיילינג. כן, אז הטיילינג, בטח, מירה, אני תכף אדבר על הטיילינג, מעיין. מי רצתה לשאול שאלה? אני אביטל. כן, אביטל. קודם כל, המלבן שהוספת בכל הדפים זה לא, כאילו, זה סתם צורה, כן? כן, כן, זה, אמרתי לכם, תעשו מכאן, את רואה, יש לנו את המלבן. אני עושה מלבן. אני אומרת לו edit copy, ואז אני אומרת לו edit paste on all the artboards. זה הפקודה. ואז כבר אוקיי. הוא כאילו זרק לי אותם, עכשיו הארטבורדים הם בגודל שונה, אז הוא פיל לי אותם עכשיו במקום קצת מחוץ לארטבורדים, אבל זה ככה זה עובד, זה מגניב. וארטבורד זה בעצם הדף כאילו שאת עובדת עליו? נכון, ארטבורד זה דף, זה קנבס, זה אימיג', זה כאילו הדף של פוטושופ, רק פה בגלל שיש לי שולחן עבודה, הוא קיים גם בפוטושופ, אפשר לעשות גם בפוטושופ כמה ארטבורדים, אבל הארטבורדים עובדים כאילו כל אחד הוא לעצמו. וכאן יש לי כשאת שולחן. שומרת, כשאת שומרת את הקובץ, אז כאילו כל הארטבורדים נשארים לך בקובץ אחד? נכון? אם אני אעשה לזה עכשיו save as, אני אעשה on my computer בדאונלוד, ואני אקרא לזה 1, 2, 3, אילוסטרייטור, כן? אנחנו רוצים כרגע, בשלב זה לשמור את האילוסטרייטור פייל, אני עושה לו save, ואז אני אומרת לו אוקיי, כן? ואני אסגור את הקובץ, אוקיי? עכשיו, כשאני אפתח אותו שוב, הוא ייפתח לי עם כל הארטבורדים האלה. ראיתם איזה מהמם? אז איך את אמורה, נגיד סיימתי לעצב את הכל, איך אני יכולה לשלוף מפה אחרי זה דף אחד? אז את כבר רצה קדימה, אביטל. אבל אני סליחה. אראה לך, אל תדאגי, לא לדאוג. בואו נעשה רגע edit copy. הדפים edit המוספרים paste. כאילו, ואז אפשר לייצא פר המספר. אז בדיוק, אנחנו רוצים ללכת לאקספורט, כי אנחנו מייצאות, אנחנו עכשיו רוצות JPEGים, נגיד, נאמר, אוקיי? כי את האילוסטרייטור את לא יכולה, זה הקובץ אילוסטרייטור. אבל אם את רוצה עכשיו רק ארטבורדים ספציפיים, אז אני הולכת לאקספורט as, זה גם השיעורי בית שלכם יהיה, כי אנחנו רוצות את ה-JPEG, אז אני פותחת אקספורט ואני אומרת לו JPEG, אוקיי? עכשיו מאוד חשוב להשתמש כרגע, אם אני אעשה לו אקספורט, הוא ישמור לי את כל השולחן עבודה שלי בקובץ אחד, ואני לא רוצה את זה. אני רוצה, אני אראה לכם, כן? אני אשים את זה בדאונלודס, אם אני עושה פשוט ככה אקספורט, אנחנו רוצים את זה על quality גבוה, אז הוא יצא לי עכשיו את כל הדף הזה, כן, אם אני עכשיו עברתי לפוטושופ ואני אעשה open שנראה את זה, downloads, 1, 2, 3, אתם רואים זה ה-JPEG, אז ייפתח לי כאילו את הכל, הוא מתעלם מהארטבורדים, שזה לא מצב שאנחנו רוצות, אוקיי? לכן תמיד אנחנו עושות פייל אקספורט, as, אוקיי, יש שם עוד אקספורטים לדבר עליהם, כרגע as, אנחנו אומרות לו, תשתמש בארטבורדים, ואז יש לי range, אז אני יכולה להגיד לו, רק את שמעון אני רוצה, אני חושבת ששמעון היה 10, סבבה? אני אומרת לו, אקספורט ארטבורד 10, אקספורט, אוקיי? ואז אם אני אלך לפוטושופ או לתיקיות שלי, ואני אעשה open ל... בואו נראה אם הוא... כן, הנה את רואה, זה שמעון, אז זה כאילו ארטבורד זה טוב 10. לנו אם אנחנו עושים הרבה לוגוים דומים ביחד? א', זה מדהים לנו מהמון המון סיבות, אבל מה שאת כרגע אמרת, אני רגע זורמת עם אביטל. אני עשיתי כאן כל מיני לוגוים, אוקיי? כי אני עכשיו מפתחת לוגוים לחברה שלי, וכל ארטבורד הוא עם לוגו טיפה שונה, ואני רוצה להתייעץ עם אביטל לגבי איזה לוגו הכי נראה לה, אוקיי? אז הדרך א', אחת, זה קטע מדהים שלא היה לנו בפוטושופ, אני יכולה לעשות save as, אני שומרת את זה כ-PDF, אוקיי?
PDF וקטורי, כן? PDF שהוא וקטורי של אילוסטרייטור. תסתכלו מה הוא עושה, אני אגיד לו, אני אעשה לו view after PDF, view PDF after saving, זה אומר שהוא יפתח לי אותו ישר. אני רק עשיתי לו save, כן? אני עוד לא נכנסת איתכם לכל ההגדרות. זה השטויות של שנקר, הוא פתח לי את האקרובט, אבל תראו, הוא פתח לי מסמך עם 12 דפים, ראיתם? יאללה, אל תחפור. תסתכלו, אתם רואות שזה אני אעשה לזה רק מינוס. זה הדפים, אתם רואים? זה הארטבורדים שלי. יש כאן 12 דפים. וואי, זה מטורף. זה מטורף. ואז אני שולחת לאביטל, אני אומרת לה, אביטל, תסתכלי על ה-PDF הזה, והיא מדפדפת, היא אומרת לי, מה לי את מספר 10 אהבתי, מספר 7 זרקי. אז יש כאן דו-שיח, יש לנו מחברת, מצגת, מה שאתם רוצות, רצף של קבצים שהם מקובץ אחד של אילוסטרייטור, אוקיי? זה ה-PDF. חוץ מה-PDF, אם אני רוצה באמת להעלות את זה כפוסט, לשלוח תמונה לאמא שלי, ציור, להעלות את זה באינסטגרם, ב-whatever, אני אייצא את הקובץ שאני רוצה פה ב-JPEG או ב-PNG. הבנתם? כאילו יש לנו בקובץ אחד מלא מלא דפים ומלא אפשרויות. ואז אפילו כמו שאביטל אמרה עם הלוגו, או אם אני מעצבת באנר, באנר שאנחנו מעצבים הוא מגיע בכל מיני גדלים, כן? פרסומת לאיזה חברה. באתרי אינטרנט שונים יש את הבאנר הזה לפעמים ככה, לפעמים לרוחב, לפעמים לאורך, ואז צריך לעצב את הבאנר לפי הפרופורציות, ויש לפעמים 20 סוגים שונים של פרופורציות שונות, וזה פשוט לעצב אחד-אחד. שים את זה בקובץ אחד, מייצאים ביחד את כולם. העבודה, יש לכם את כל הגרפיקה כבר רק משכפלים ומסדרים את זה. עבודה, ה-workflow באילוסטרייטור הוא וואו, כיפי, נעים, גאוני, בעיקר יש לנו את החלל עבודה המטורלל הזה. בסדר? אז אנחנו ניכנס ונעמיק את זה. אז עכשיו 10:10, עוד רגע, ואנחנו נצא להפסקה עד 10:30, 20 דקות. אוי ביי, זה לא היה בהקלטה. כל מה שאמרתי מאז שחזרתי לא היה בהקלטה, לא נורא. הסברתי על הארטבורדים, על זה שאנחנו יכולות לסדר אותם ברצף מסוים. ואפשר לעשות את זה שהם חופפים. נכון, אפשר לעשות אותם חופפים. וזה איך שטיילינג עובד, זה איך שטיילינג עובד, אני בדיוק קלט. זה את מדברת בטיילינג, בסדר, אז כן, אפשר גם כי בעצם, כי אני יודעת שהרבה אנשים משתמשים באילוסטרייטור כדי ליצור גזרות. ואז עם הטיילינג אפשר פשוט להדפיס את זה בתור דפי A4. עכשיו הכל מובן. דרך החלון של הארטבורדים להזיז, אתם רואים, הזזתי את שמעון קופי להיות 2, אז הארטבורד, המספרים משתנים לפי החלון של הארטבורדים. אז למעשה זה כל מה שאמרנו, והראיתי שבמצגת זה רשום לכם. אז רשום גם על הכלי של הארטבורד, מה הוא עושה ומה כל כפתור עושה, ועל החלון של הארטבורד, מה הוא עושה. עכשיו, לגבי הצורות, בואו נסתכל שנייה. אני רגע סוגרת את הדף הזה, ואני אפתח דף חדש. אתם רואים שהאינטרפייס משתנה, כמו בפוטושופ. כשאין לי קובץ פתוח, אז יש לי את הדסקטופ, שפתוח לי עם הקבצים האחרונים שהיו לי, ואני יכולה לעשות עכשיו פייל ניו,
נשאיר אותו 20 על 20, ארטבורד אחד, אני יכולה מראש להגיד לו 2, נגיד, ואז בקריאייט, אז אתם רואים, יש לי 2 ארטבורדים בגודל הזה. ככה זה עובד עם הארטבורדים, אתם לאט לאט תתרגלו לזה, זה נוח וכיף בטירוף. עכשיו בואו נסתכל רגע על החלל עבודה שלנו, זה ממש דומה לפוטושופ, כן? יש לנו משמאל את הכלי עבודה, יש לנו את התפריטים העיקריים, הראשיים של הפייל, כל הדברים של הקובץ, של העריכה, אובייקט, כאן רוב הדברים החשובים קורים, טייפ, סלקשנים, זה לא כמו בפוטושופ הסלקשנים, אפקטים זה הפילטרים, תצוגה והווינדוס, כן, החלונות שלנו. מאוד חשוב הקונטרול פאנל, זה הבר התחתון הזה מתחת לתפריטים הראשיים, ומצד ימין יש לנו את מתייחסים לצבע, כאן זה לא עליון ותחתון, אין כאן foreground color ו-background color, יש לנו צבע מילוי וצבע קו. מה זה אומר? בואו ניקח את הכלי צורות, אני רוצה שתתחילו לשחק עם זה. לחיצה ארוכה מראה לכם את כל הצורות שיש לנו, הבנויות מראש. ואני רגע לוקחת אותם, תראו, יש אפשרות, אין אותה בפוטושופ, לעשות טרוף, הם קוראים לזה. אני יכולה ללחוץ לחיצה ארוכה, ומצד ימין יש לנו כזה בר, שאני לוחצת עליו, ואז כל הכלים משתחררים לי לחלון צף, ואני יכולה לראות את הכלים שלי. אז יש כאן מלבן, אני יכולה לצייר מלבן, אוקיי? וזה הצבע מילוי שלו. אם אני אפתח את הסוואצ'ים, עליון, אני אעשה אותו קצת יותר רבה, שתראו. אז הסטרוק, הקו מתאר, אם הוא עליון, אז הצבע שאני אלחץ פה יימשך הסטרוק, כפי שאתם רואות. אוקיי? זה גרדיאנט. עוד נגיע לגרדיאנט. ויש לי כאן את הצבעים האחרונים שהשתמשתי, זה סוואצ'ים דיפולט שמפתחים לי תמיד צבעים בסיסיים, ונלמד גם איך להוסיף צבעים. אז המלבן ובכלל כל הצורות האלה, איך הן עובדות? תראו, אני יכולה לצייר ידנית מלבן, עם שיפט הוא יהיה ריבוע, שווה צלעות, ודרך נוספת זה בקליק. כשאני עושה קליק על איפשהו בדף, אני מייצרת עכשיו מלבן חדש, ואני יכולה לתת לו את הגודל, נגיד 5 סנטימטר. אוקיי? הנה, יש לי כאן, אתם רואים גם למעלה, יש לי width ו-height, גודל של המלבן שלי, ועם החץ השחור אני יכולה להזיז ולבחור. הבחירה כאן היא בנגיעה. אני נוגעת, זה נבחר ואני יכולה להזיז. עם החץ השמאלי העליון השחור. זה שחור, זה לבן. לפעמים מתבלבלים, בעיקר בנראות הכהה יותר של האינטרפייס, זה נראה אחרת. אז זה המלבן. עכשיו, המלבן, יש בו משהו מעניין, יש בו עיגולים. העיגולים האלה יכולים לעגל פינות. היה כלי, כן, הוא עדיין נמצא כאן אבל לא משתמשים בו, פעם היינו צריכים בשביל לעגל פינות, היינו משתמשים בכלי של המלבן מעגל פינות, ועם החצים של המקלדת, חץ למעלה מעגל פינות, חץ למטה, מוריד את העיגוליות. אז פעם היינו משתמשים בזה, היום לא, פשוט לא, יש את העיגולים, עושים את זה כמה שאנחנו רוצות. עכשיו תראו איזה מגניב, עם החץ הלבן, החץ השחור בוחר מסלול שלם. החץ הלבן, הוא יודע לבחור מסלולים בנויים מסגמנטים, כן, ממסלולים, מקווים ישרים או מעוגלים ונקודות. הנקודות באות כשמשתנה המסלול. אז אם אני אבחר עכשיו עם החץ הלבן רק את השניים העליונים, רק את הסגמנט והנקודות העליונות, כן, תראו, סימנתי, אזורית, את שתי הנקודות האלה. אני לא יודעת אם אתם יכולים לראות,
הנקודות התחתונות הן בצבע לבן, כי הן לא בבחירה, והשתיים העליונות כחולות, כלומר הן בבחירה. ואז כשאני אעגל, אני מעגלת רק את הפינות של מה שבחרתי, אתם יכולות להתנסות בזה, אפשר לבחור גם רק נקודה אחת ולעגל אותה. עכשיו אם זה בשלב זה קשה לכם להתייחס לזה, אז יש לנו חלון, קוראים לו טרנספורם, אתם יכולות כולם לפתוח אותו בווינדו טרנספורם, זה החלון, ויש בחלון, הוא נותן לי אינפורמציה, הוא אומר לי הגודל של מה שאת בחרת כרגע זה 3.7 סנטימטר, רוחב וגובה, ופה יש את הציור של הפינות. עכשיו כשזה משורשר, ואני אגביר את העיגוליות של הפינות, אז אתם רואים ורואות שאני מעגלת את כל הפינות יחד. אבל אם אני אוריד את הקישור, אני יכולה כל פינה לתת לה ערך אחר. אז אנחנו יכולות לעצב לנו את המלבן או הריבוע שלנו איך שבא לנו. סבבה? אז זה לגבי הכלי של המלבן. הכלי של העיגול, איזה הפתעה, הוא עושה עיגול או אליפסה, אליפסה, עיגול עם שיפט, וגם פה אם אני אעשה קליק, אני יכולה להגיד לו את גודל העיגול שאני רוצה, נגיד 5 על 5 סנטימטר, וזה ייצור לי עיגול חדש, כן? זה לא מתייחס לזה, זה יוצר לי עיגול חדש, בגודל של 5 על 5 סנטימטר, עכשיו אני יכולה מתוך החלון של הטרנספורם, או אפילו פה למעלה מהקונטרול פאנל, לשנות את זה, אני יכולה להגיד לו, בעצם אני רוצה שזה יהיה אליפסה של 9 על 5. אוקיי? אז יש לי כאן מקום לכתוב את הערכים של הגודל, של הצורה שאני בבחירה עליה. הכלי הבא קוראים לו פוליגון טול, והוא נותן לנו את הפוליגונים, כלומר הוא עושה כאלה משושים. פאות ממש מתוך הצורה עצמה, ויש לי בחלון של הטרנספורם, אני יכולה להגיד לו שאני רוצה שכל פאה תהיה 2.5 סנטימטר, ואני יכולה גם לקבוע רדיוס, אוקיי? אז זה דברים שאנחנו, גם כאן יש את הפינות, אני יכולה לעגל פינות וליישר אותם, אז הכל דרך החלון של הטרנספורם הוא מאפשר לי להתייחס נקודתית לצורה שבבחירה. אני שנייה חוזרת לעיגול, בעיגול שכחתי להראות לכם יש מין ידית שפותחת לנו פאקמנים, שזה גם חמוד, אוקיי? זה הפאקמנים. אפשר לשחק כאן עם ההיפוך שלהם, עם הגודל, עם הרדיוס, יש לכם כאן כל מיני אפשרויות. ואחרון אחרון חביב זה הכוכב, אוקיי? הכוכב גם, הנה, יהיה לכם בפוליגון כזה דבר, שאפשר להוסיף או להוריד, כן? גם הכוכב מגיע עד 3 מינימום, כאילו סוג של משולש, עדיף לעשות משולש עם הפוליגון, אבל אתם רואות שזה, גם בכוכב אני יכולה להחליט כמה קרניים יהיו לי, אני יכולה להגיד לו למשוך, כן? תראו, יש כאן עיגול פנימי, זה קוראים לו רדיוס 1, ולזה קוראים רדיוס 2. כי אם אני נגיד אעשה עכשיו קליק, אז רדיוס 1 זה הרדיוס החיצוני, ורדיוס 2 זה הרדיוס הפנימי. אז אנחנו יכולות גם דרך הקליק ליצור באופן מספרי את הכוכב שאנחנו רוצות. אז כל הכלים האלה הם עובדים מאוד אינטואיטיבי, ממש לא קשה. אני יכולה גם פה את כל פינה זוויתית באילוסטרייטור אפשר לעגל. ואם אני רוצה לשנות כאן רק קרן אחת בודדה, אז אמרנו שאנחנו רוצים את החץ הלבן, שיודע לבחור, אתם רואות שכל הנקודות לבנות, אני בוחרת רק את הנקודה הזאת כחולה,
ואני מושכת את זה. עכשיו, הכלי האחרון קוראים לו הפלר טול, הוא איזה כלי מפגר של כאילו תאורה, תתעלמו ממנו, הוא לא חשוב והוא לא משתמשים בו. אז מה שמעניין אותנו בקבוצה הזאת זה הצורות האלה, ואנחנו עכשיו נעשה תרגיל כיתה, אוקיי? והכל רשום. אז במודל שלכם יש תרגיל כיתה, שאני רוצה שתעשו עכשיו כמה דקות לבד, זה לפתוח מסמך חדש של גודל A4, ליצור מלבנים בגדלים מסוימים, בסוף גם עם הקרן שמש לעוות אותה קצת, אז אני משאירה את זה כאן פתוח על המסך, אתם יכולות גם לפתוח אצלכם, ולמי שיש שאלות, דברו איתי, זה עכשיו כמה דקות עבודה אישית, פשוט שתרגישו את זה קצת ולא רק אני אדבר. Good luck. הכל תקוע. אולי זה כאילו הלפטופ שלך מספיק חזק, כן, 1000%. אז תמשיכי, זה ישתחרר. מהמם. כן.
Mm. למה הכל תקוע לי? אתן מסתדרות? כן. כן, כרגע כן. מעולה, זה כיף. את יכולה להזכיר לי איפה אני מגדילה את הכמות צדדים לכוכב? כי כרגע אני על 5. בטח, אז בכוכב, אני עדיין על שיתוף, כן? כשאני בחרתי איזשהו כוכב, ונגיד את על 5, את יכולה, את רואה שיש את החצים האלה? אוקיי, I see. את יכולה או מפה, או אם זה לא עובד לך כמו אצלי כרגע, תקוע, אז כאן, בחלון של הטרנספורם, יש לנו אפשרות לעשות גם. סבבה. עכשיו, זה שיעור ראשון של אילוסטרייטור, ואני זורקת אתכם כאן למים, אבל לא להיבהל מזה, אוקיי? אנחנו נבנה את זה, והדברים אתם מכירות כבר מפוטושופ הם שוק. כן, לא נראה לי יהיה בסדר.
איפה אני משיגה משולש? המשולש הוא מגיע מהפוליגון, נכון? הפוליגון, ואנחנו פשוט אומרות לו להיות 3. אוקיי. מלי, כן, איך אני עושה סרגל כלים כמו שהסברת? אז אנחנו רוצות ללכת ל-Window Workspace Essentials Classic. חייבות אותו. ברמת הסרגל כלים זה גם בטולבר, אז אפשר לכתוב פשוט Advanced, אוקיי? כי יש Basic, שזה הבסיסי שעולה והוא מאוד חסר, אז אפשר ללכת פשוט לטולברס, Advanced. אבל ה-Workspace של ה-Essential Classic כבר נותן לי הכל, אז עדיף עליו ללכת. תודה. כאילו במצב הזה אין לי layers, כמו בפוטושופ. תכף נדבר על זה, זה ליירים סודיים, תראו, יש, מעניין. אבל הם פשוט מתחבאים, מסתתרים, אני אדבר על זה. בשלב הזה כן, כאילו אנחנו בלייר אחד. הוא עם הקרניים, זה נורא כיף.
טוב, סיימתי. צריך לשלוח את זה לאנשהו? לא, מי סיימה? טליה. ייי, טליה, איזה כיף, איך היה? באמת לימד אותי, כי קצת קשה רק להקשיב, אז כשעשיתי את זה, אז בדיוק כשהיה לי שאלות, והבנתי איפה נתקעתי, והיה יותר קל. ככה. ייי, אז כן. יופי, אני ממש שמחה לשמוע, טליה. אז השאלות, ענית לעצמך על השאלות? כן. לא, שאלתי אותך. אני שאלתי לגבי... כן, אבל עכשיו, כאילו במהלך העבודה זה כן ענה לך קצת על כן, דברים. הרבה יותר, כן. כי גם היה חלקים שנתקעת, וכאילו, אני לא כל פעם אגיד שזה נתקע, זה היה נחמד כאילו לעבור על זה. יופי. כן, תרגול זה דבר חשוב. מהמם. טוב, לגמרי. אז אנחנו ניתן עוד 2 דקות ונתקדם. אני אשמח לשאול עוד שאלה. בטח, אני אשמח שתשאלי, אביטל. אמ, איך אני יכולה לשנות את הגודל של המלבן נגיד, אחרי שכבר יצרתי אותו? כאילו אני רוצה גודל מובנה. אז אני בחרתי עכשיו את הבית, כן? את רואה אותי? מהמם. ויש לי 2 מקומות, גם בקונטרול פאנל למעלה, את רואה בסוף יש לך width ו-height, לפעמים זה מסתתר תחת טרנספורם, למי שיש לפטופ ואין מספיק מקום, אז יהיה... באמת. ג'אמפ סקר. כן. ג'אמפ סקר. יש לנו על את אמת. הטרנספורם, את החלון של הטרנספורם, שגם דרכו, אביטל, את רואה, אני יכולה להגיד לו להיות ברוחב נגיד של 10, אוקיי. גובה של 6. אז זה או מהחלון של הטרנספורם, או מלמעלה. וידנית אני יכולה פשוט עם החץ השחור, כן, הבחירה הוא באוטומטית, הוא כאילו בקונטרול T, קונטרול T כאן הוא לא טרנספורמציה, אנחנו צריכות ממש להיכנס, כאילו לבחור את החץ השחור, ואז יופיע לנו ה-bounding box הזה. אוקיי, תודה. מדהים. אז גם פה האלט או האופשן במקלדת, הם נותנים לנו לשכפל. נראה לי שאני עושה משהו לא נכון, כי כשאני מכניסה את המספרים, אז זה משנה לי את המיקום של המלבן. לא יודעת אם... אז שימי לב, אם זה משנה מיקום, זה אומר שאת נכנסת ל-X ול-Y, את רואה? כי כשאני משנה את ה-X וה-Y, זה זז לי על הערכים של ה-X וה-Y. לעומת ה-width וה-height, שמשנה לי את הגודל. הבנת למה אני מתכוונת? כן, תשימי לב שאת ב-W וה-H ולא ב-X וה-Y, כי מה שאת מתארת זה X ו-Y. נכון? כן, אבל עשיתי 9/7 וזה עשה לי את זה פיצי. אז זה אומר, אוקיי, אביטל, כן. תקשיבי, זה מצוין מה שאביטל אומרת לנו כאן, כי יש מצב שאת לא מסונכרנת עם הגודל של המסמך שהתרגיל מדבר בסנטימטרים, ויכול להיות שפתחת דף לא בסנטימטרים. אז איך אנחנו מגלות את זה? אנחנו עושות קונטרול או קומנד R, כמו בפוטושופ, לפתוח את הסרגלים, וברייט קליק על הסרגל,
אנחנו רואות שאנחנו על סנטימטרים, כי מה שאת אומרת זה כנראה הגדלים שלכם על פיקסלים או על פוינטס או כאילו משהו אחר. כתוב לי PT. PT זה בכלל, זה פוינטס, זה ממש ממש קטנטן. אם תשני את זה לסנטימטרים, את תראי שאת עבדת על משהו פיצי. עכשיו זה מבלבל, כי בגלל שזה וקטורי, אז כאילו לגודל אין משמעות, אבל יש לו משמעות כשאנחנו נכנסים לערכים כאילו שרשומים לנו מראש. רגע, אז איך שינית את זה לסנטימטר? אז פשוט ברייט קליק, עכבר ימיני, תשני את זה מהפוינטס לסנטימטרים. אוקיי. עכשיו תראו, בדאבל קליק על היד, הוא יביא לי את כל המסמך שלי פה, מרוח לי על הארטבורד, כמו שאני אוהבת, כמו בפוטושופ. גם פה הדאבל קליק על הזום טול, מביא לנו את ה-100% תצוגה, שבאילוסטרייטור זה פחות משמעותי, בפוטושופ ה-100% תצוגה מראה לנו את האמת של הפיקסלים. כאן אין אמת, הכל פה אמת, אוקיי? אבל הדאבל קליק על היד שמביא לי את הארטבורד שלי למרכז של המוניטור, זה מאוד מאוד נוח לעבוד ככה. מה מצבנו? להתקדם? תראו, עשינו בעצים נהדרים עם תפוזים, עם פרחים. טוב, אני הולכת להזעקה. כל המרחבים המוגנים. את על מיוט. מלי, את על מיוט. כן, את צריכה לעשות מיוט. את עדיין על מיוט. אין, כישרון אני. זה לגיטימי לגמרי. אני לא רגילה עם האוזניות פשוט, ופשוט לא עובד לי משהו אחר, אז אני באה, אני כאילו בטוחה שאני שומעת אתכן, אתן שומעות אותי, לא, אוקיי. טוב, אז טוב שיש, מעיין עשתה לי כאן דיבוב. בוקר טוב כזה, כן. כן, דיבוב בגוף הסרט. אז אמרתי שאני ממש כאילו, זה מבאס אותי שהשיעור ככה כל הזמן נקטע ונורא נורא קשה לי. הוא נתקע עוד פעם. אני ממשיכה עוד קצת, למרות שכאילו השיעור עוד לא הסתיים, כי יש לי עוד מלא חומר להגיד לכם, אנחנו ננסה עד 12, אז עוד חצי שעה ננסה ככה לנשום את זה, אני אעלה את ההקלטה הערב או מחר, אז יהיה את ההקלטה. אני רק חושבת שעוד יש, כן, כן, יש לנו בשבוע הבא, יש לנו עוד שיעור, אז מקסימום בשבוע הבא אתם מנסות שיעורי בית ושואלות אותי שאלות שנתקעים עליהן. כרגיל, אנחנו ממש בהמשכיות של פוטושופ, אנחנו פשוט בתוכנה אחרת, אז זה קצת יותר מאתגר, ובטח עם כל ההפסקות האלה. אז אני עושה לנו share screen. אני עשיתי את התרגיל, אני מקווה שגם אתן. אם מישהי רוצה רגע לעצור ולשאול אותי שאלות, בכיף, תרגישו חופשי. כן, רק איך שומרים את הקובץ בסוף אמרת? אז JPEG? אמרנו, לא, בואו, זה אתם לא צריכות לעלות, אז בואו נשמור גם בשביל המודל, בסדר, בכל מקרה, תשמרו בשלב זה בלי יצוא ל-JPEG, תעשו ב-Save As, אפשר
ואנחנו רוצות לשמור את זה כ-AI. אוקיי? AI זה הקובץ של אילוסטרייטור. וזה הקובץ שנעלה בשיעורי בית, ואז נפתח את זה גם קובץ וקטורי, וזה נהדר. אז אני רוצה רגע להתייחס למה שעשינו כאן עם הצורות. דבר ראשון, מישהי דיברה, זרקה מילה על הליירים. אז זו התייחסות נכונה, זו שאלה רלוונטית, כי בפוטושופ היינו צריכות כאילו כל פעם לפתוח לייר, או שהכל היה נהיה לנו בלייר אחד והפיקסלים כאילו היו חופפים ונדבקים, וכן, זה פיקסלים. כל התוכנה בגלל זה היא מאוד מתמטית ודידקטית בדרך שהיא פועלת. המוח שלה הוא מוח אחר משל פוטושופ, בגלל שהיסודות כאן הם שונים. אז הנראות דומה, המהלך הדברים דומה, אבל הטכנולוגיה היא אחרת. אז תסתכלו רגע בליירים, אז אני רואה לייר אחד, אבל תסתכלו כשאני פותחת, יש לנו כאן את העין שאתן מכירות, שאני יכולה להסתיר את הלייר או לראות את הלייר, אני יכולה לנעול לייר או לא לנעול. אוקיי? אז אנחנו יכולות לשנות, אם אני רוצה שיהיה לי צבע אחר, דאבל קליק על השכבה, מאפשר לי לשנות את זה לאיזה צבע שאני רוצה. אני רוצה yellow, אז הנה הבחירה שלי, כשאני אבחר משהו, כל דבר שאני אבחר יקבל בחירה צהובה. וכל לייר שאני אפתח, תראו יש כאן new layer פלוס כמו בפוטושופ, כל לייר שאני אפתח יקבל צבע שונה של בחירה. עכשיו יש לי ליירים ויש לי תת ליירים, אוקיי? עכשיו תראו את התת ליירים, מה שקורה, אני נגיד בלייר אחד ואני אקח את העיגול. כל צורה שאני מציירת, אתם רואים? היא מקבלת תת לייר משל עצמה, אוטומטית. אני לא צריכה לפתוח, אני לא צריכה לעשות. לפעמים יהיה קשה לעקוב, לא לפעמים, לרוב יהיה לנו קשה לעקוב אחרי זה. אז קדימה אחורה באילוסטרייטור, איך זה עובד? יש לנו אופציה שקוראים לה Object, Arrange, כמו בכל תוכנה, Arrange כאילו bring to front, bring to back, ו-forward ו-backward זה, forward ו-backward זה כאילו כל פעם שכבה, כן? בפעם אחת, להביא קדימה, קדימה. אבל אפשר לעשות את זה גם ב-right click, Arrange, bring, Emo. אני לא אוהבת לעבוד ככה עם ה-bring forward ו-backward, זה מטמטם לי את המוח, אני מרגישה שאני מזדקנת כשאני עובדת עם זה. אז הדרך המומלצת ביותר לעבוד ברמת ההיררכיה של השכבות באילוסטרייטור זה ככה, תראו את הקסם. אני בוחרת את העיגול, אני אומרת לו edit cut, אני גוזרת אותו, ועכשיו אני בוחרת את המשולש, ואני אומרת ל-edit paste in, לא paste רגיל, שמביא לי את זה לאמצע המסמך, אני אומרת לו paste in front, אוקיי? paste in front יחזיר לי את העיגול בדיוק למיקום שהעיגול היה מבחינה פיזית איפה שהוא היה, אבל בהיררכיה של השכבות הוא בא מעל מה שאני אמרתי לו, אוקיי? למשל השמש, אני יכולה להגיד לו edit cut, אני גוזרת, כן? Ctrl או Command X, ואני רוצה שזה יהיה מאחורי הבית. אז אני בוחרת את הבית, ואני אומרת לו, ותסתכלו פה בשכבות, כן? בחרתי את הבית, אני אומרת לו edit, paste in back,
אז יש לי או paste in front או paste in back, תלוי במה אני בוחרת, ואז אם הוא יבוא מקדימה או מאחורה, אני אומרת לו paste in back, ואז אתם רואים שהצ'ופצ'יק של השמש עכשיו הוא מאחורי, כן? תראו, השמש קפצה מאחורי הבית הלבן. אז העניין הזה של ה-cut ו-paste הוא גאוני, נוח, מתרגלים לזה, זה פצצה לעבוד ככה, וזה כמובן רשום לנו במצגת. יש כאן עוד כמה דברים שאני צריכה לעבור עליהם, אבל גם במצגת כתבתי לכם שיש דרכים שונות, 3 דרכים למעשה שונות לסידור הצורות בשכבות, שכמובן אפשר את ה-arrange, יש אותו פעם אחת בחלון של ה-object, כן? ויש את זה ב-right click. הדרך המומלצת ביותר היא ה-cut ו-paste in front או paste in back. זה עובד מעולה, אז זה רשום לכם. עכשיו, בואו נראה עוד כמה דברים. יש לנו ליד כן, יש לנו את הצורות הסגורות, ויש לנו כאן צורות פתוחות, אוקיי? זה נראה קו אלכסוני, ואז תסתכלו גם, אפילו קו הכי קטן, כן? מסלול הכי קטן של קו, כרגע תסתכלו לקו אין מילוי ואין צבע של קו. אז אם אני אעשה דיסלקט זה עם החץ השחור, חץ בחירה, קליק איפשהו בחוץ. כאילו אין את הקו, אבל הוא כאן, כן? תראו, יש לו אפילו שכבה, הוא פשוט לא רואים אותו. כי הוא קו, הוא מסלול, עם 2 נקודות, נקודה בהתחלה ובסוף, וסגמנט, אבל אין לו מילוי ואין לו צבע קו, אז אני אתן לו צבע קו, ואתם רואים שזה סטרוק, אני יכולה לתת לו עובי של סטרוק, ואז אנחנו רואות אותו. אוקיי? אז יש לנו קו, יש לנו את הקשת, שחררו אותה, היא כלי ממש מיותר. כל עוד לא שחררנו את העכבר, כלומר בזמן בנייה אנחנו יכולים לשנות את העקומה, אבל זה כלי שפשוט לא נוגעים בו. הספירלה, הוא גם, זה כלים כאילו שעוד לא פיתחו אותם באילוסטרייטור, הספירלה, אם אני רוצה לשנות אותה, עם חץ למעלה אני מוסיפה סגמנטים, עם חץ למטה אני מורידה סגמנטים. כמה סגמנטים בונים את הספירלה, אם אני אעשה יותר, אז יהיה לי ספירלה חדשה יותר מעוגלת. עכשיו, מה זה הדיקיי? כשאני פותחת אותה, עוד לא שחררתי את העכבר, אמרנו חץ למעלה, חץ למטה, אני מוסיפה ומורידה סגמנטים, ועם קונטרול או קומנד, אני משנה את הדיקיי. אתם רואים? לזה הם קוראים דיקיי, כלומר את המפתח. אני יכולה שהמפתח יהיה יותר שבלולי, או יותר מעוגל. סבבה? אז הספירלה היא גם, אתם משחקות איתה, החלון טרנספורם עדיין לא קיבל את החיווי שאני יכולה לשנות את הדברים האלה בלייב, זה גם יגיע. זה הספירלה. 2 הכלים הבאים הם כלים של גריד, שזה אומר גריד נראה ככה, אוקיי? ואני בזמן בנייה, כשאני בונה, עוד לא שחררתי, חץ למעלה מוסיף לי שורות, חץ למטה מוריד לי שורות, עד אין שורות, כן? זה החצים למעלה למטה. חץ ימינה שמאלה, שמאלה מוריד לי את הטורים, וחץ ימינה מעלה. אוקיי? אז אני עם 4 החצים כאן עובדת, ומעצבת את הטבלה שאני רוצה. בקליק אני יכולה לתת לה גודל, וכמה horizontal dividers, כמה קווים יהיה לה בהוריזונטל, וכמה יהיו בוורטיקל. אוקיי? הסקיו וכל זה עושה כל מיני בלגנים, תתעלמו, זה יראה משהו כזה. אוקיי? עשיתי סקיו רק בהוריזונטל, אז אני מפזר את הכפסים באיזושהי דרך אחרת. אז אנחנו מעדיפות לעשות גריד רגיל. אוקיי? ואז יש לי טבלה. אז זו טבלה רגילה, ויש לנו טבלה מעוגלת, כמו פיצה. אוקיי?
שיפט ישמור את זה עגול. לפני השיפט אני יכולה עם החץ למעלה להוסיף עיגולים, עם החץ למטה להוריד עיגולים, כן? אז אפשר לפסל לנו את הגריד המעגלי שאנחנו רוצות. חצי שמאלה יוריד את החיתוך פיצה, חצי ימינה מעלה את החיתוכים של הפיצה. כשאני עוזבת את העכבר, זהו, אין לי דרך יותר להשפיע. גם בעיגול וגם בגריד, אנחנו ברגע ששחררנו כבר אי אפשר לשנות את הערכים. אז אם אני רוצה פה משהו שונה, אני פשוט צריכה למחוק אותם ולייצר אותם מחדש לפי מה שמתאים לי, כן, עם החצים. או בקליק. זהו. אני רוצה להראות לכם עוד חלון אחד אחרון נחמד, ואז נדבר על השיעורי בית וסיימנו. אוקיי, אז אני עם הארטבורד טול שהכרנו בהתחלה, אני אייצר לנו עוד איזה דף. וכשאני עובדת גם עם הקווים הפתוחים, אוקיי? וגם עם הצורות הסגורות, בואו נפתח אותם רגע. אז אני רוצה שתשימו לב שהצורות הסגורות, בגלל שהן מסלולים סגורים, אוקיי? כמו ריבוע, אז יש לי את הקו מתאר ויש לי את המילוי. אם אני רוצה בלי מילוי, זה הקו האלכסוני הזה, יש לי אותו גם פה. אתם רואים, זה למעלה בקונטרול פאנל, זה דרופ דאון כזה, ישירות לסוואצ'ים, לחלון שהראיתי לכם כאן, שקוראים לו סוואצ'ס. אז אני יכולה, כאן הצבע ילך למה שעליון, נכון? ראינו את זה. אבל בדרופ דאון, שאני הרבה פעמים עובדת מפה, זה המילוי, אז אני יודעת שאני בטוח שמה את זה בצבע מילוי, וכאן אני יודעת שאני בטוח שמה בצבע של הקו. סבבה? אז אם אני רוצה בלי צבע, זה או מכאן, או שאני פה בוחרת את הצהוב ואני אומרת לו בלי צבע. וגם בסוואצ'ים יש לי את הנאן הזה, כן? אז אם יש לי סטרוק שחור ואני רוצה אותו בלי, אז זה נאן, קוראים לזה נאן. עכשיו בקו, כן? קו ישר, גם אם בקו הישר הזה יהיה לו מילוי, אנחנו לא נראה את המילוי, אוקיי? אני לא אראה אותו כי זה עקומה ישרה. אז גם אם אני אבנה מלבן, אוקיי, מ4 קווים פתוחים, זה מה שאני עכשיו עושה, עשיתי 4 קווים פתוחים, יצרתי מלבן, גם כאן, אם אני אתן לו מילוי, אני לא אראה את המילוי, אני אצטרך לחבר ביניהם, אז זה לא להיום, אבל אני רוצה שתדעו את ההבדל בין מסלול פתוח למסלול סגור, ויש לנו את הקרוויצ'ר טול, עוד נדבר עליו הרבה, כרגע אני רק רוצה להראות לכם שהעקומה, אני יכולה להוסיף לו נקודה ולהזיז את העקומה, כלומר מקו ישר הפכתי אותה למעוגל, ואז פתאום, בגלל שיש עקומה, אני מגלה את הצבע מילוי. אבל תסתכלו על הקו הפתוח, כן? נותן לי את הצבע המילוי עד כאילו לפי המסלול שפתוח, כן? מהנקודה הראשונה לאחרונה, ככה הוא ממלא גם את הצבע. זה לא שהוא ממלא את זה לאט לאט, ככל שתתרגלו את זה, זה יהיה יותר ברור. עכשיו, כשאנחנו מטפלות בסטרוק, יש לזה חלון. אז יש לנו חלון, פיל, שזה לא יבלבל אותנו בצפון, ואני יכולה לתת לו עובי, כן, weight, זה המשקל, זה העובי של הקו. כאן קורנר, אתם רואים שהקורנר, יש לי כאן מלבן, עכשיו אני לא מדברת על לעגל פינות במסלול, אני מדברת על סיום של קו, זה יכול להיות מעוגל, למרות הסיום של הפינה, יכול להיות או מעוגל, או רגיל, זה הדיפולט, מלבני כזה, זוויתי, מעוגל או כתום, כאילו חתכו אותו.
אז אלה האופציות, ולקו שהוא פתוח, מסלול פתוח, כמו נגיד המסלול הזה, שהוא פתוח, אז אני יכולה לקבוע איך הסיומת שלו. הדיפולט שהוא מסתיים איפה שהמסלול מסתיים. אבל אני יכולה להגיד לו להיות בסיום מעוגל או בסיום מרובע. אוקיי? אז זה לפי העובי קו. העיגול והריבוע האלה יקבלו כאילו את ההמשכיות לעומת זה. איזה עוד אופציות יש לנו כאן? אם אני אלך כאן למלבן, אני יכולה, הדיפולט הוא שהעובי קו של 14 נקודות יהיה במרכז המסלול, כלומר 7 נקודות לפה ו7 נקודות לפה. אוקיי? זה 14 פוינטס. אני יכולה להגיד ל-align stroke, ליישר את הסטרוק פנימה או החוצה. שוב, זה עניין של עיצוב, לפעמים זה משמעותי יותר, לפעמים פחות. אתם צריכות להחליט מה מתאים לכם, זה אפשרויות שיש לנו. עכשיו בואו נעשה את הקו קצת יותר דק, כי זה יראה יותר יפה. יש דאשט ליין, תראו איזה מגניב, אני רק לוחצת, והוא עושה לי קבקובים. וואו, יפה. לא, אז אני צריכה כאן רווח קצת יותר גדול, ראיתם? אז אנחנו יכולות לעצב את הקבקוב שלנו, לפי מה שבא לנו, מהמם. ואני, דבר נוסף, אני מורידה את זה, דבר נוסף זה שהוא עובד טוב בקו במסלול פתוח, arrowheads זה חצים, אז אני יכולה לשים חצים, יש לי כאן דרופ דאון של כל מיני חצים, שונים ומשונים, צחקו עם זה. דבר אחרון בחלון הזה, שהוא גם נורא נורא מגניב, זה עובי קו משתנה. כלומר, אם יש לי כאן מסלול, ובפרופיל אני אומרת לו, אל תהיה הכל כאן בעובי של 3 נקודות, אני אומרת לו, תעשה את זה לא רגולרי. אתם רואות את זה? הוא כאילו מותח לי את הקו בצורה לא ישרה ואחידה, אלא עם כל מיני כניסות פנימה, החוצה, זה נורא נורא, זה לא בבחירה. ראיתם? מה שלא בבחירה אני לא משפיעה, בגלל זה זה לא השתנה. אז כאן אתם רואות זה נראה קצת אחרת. כל כזאת אופציה תיתן לנו נראות טיפה אחרת וגם תלוי בעובי של הקו. אז זה ככה דרכים לעשות את המסלולים שלנו קצת יותר מגניבים. זהו. וזה סיימנו את החומר של היום, אבל תראו, פיקסלים, הראיתי לכם איך בפרפרנסס אנחנו יכולות לשנות את הצבע של התוכנה, ומה שקרה לאביטל עם הפוינטס והסנטימטרים, אנחנו יכולים גם, הראיתי לכם את הדרך הקלה, דרך הסרגלים, כן, בקונטרול או קומנד R, אני מביאה את הסרגלים, וברייט קליק אני משנה את הערך של המסמך. אבל גם בפרפרנסס יש לי אופציה כזאת, Units, ואז אני יכולה לשנות את זה נגיד לפיקסלים. אוקיי? ואז כל המסמך שלי ידבר אליי בפיקסלים. אז אנחנו יכולות לשנות את הערך של המסמך בכל רגע, גם את הצבע, דרך ה-Document Color Mode, אם דיברנו על צבע RGB או CMYK, אז אם בדיפולט הוא נפתח לכם כ-CMYK, שכחתם לשנות את זה, לא נורא, אנחנו הולכות ל-File, Document Color Mode, משנות ל-RGB. היוניטס והאינטרפייס, יש לנו כאן איך לפתוח גודל דף, אני עוד חייבת לכם על הבליט, זה פשוט נורא לא חשוב, אז אני חכה עם זה. ארטבורד טול נפלא, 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 זה הקנבס סייז שלנו, אמרנו, והאימיג' סייז. צורות בסיסיות, אנחנו עם החץ השחור, אנחנו בוחרות את כל המסלול, עם החץ הלבן anchor points, נקודות, יש לנו את הצבע מילוי, צבע קו, ומה כל צורה כאן עושה, רשמתי לכם. זה החלון של הסטרוק שכרגע דיברנו עליו, אז כתבתי לכם גם מה כל אופציה כאן אומרת, אז אתם לא צריכות לזכור, זה הכל פה רשום, והכלים של הקו והקשת והספירלה, אז רשום לכם. אחרי זה יש את ה-range,
את הסדר שלה לשכבות. יש לי כאן את הסוואצ'ים, נגענו בזה, העיקר הוא לעבוד עם התוכנה, פחות כאילו להיכנס כרגע לפרטים שמבלבלים על האובר אינפורמציה, ואני יודעת שיש לי נטייה לאובר אינפורמציה, אבל כי אני רוצה שתדעו הכל, זה כי אני רוצה שתדעו ותבינו. אז יש לכם, תרגיל שיעורי הבית הוא כזה, שמתי לכם קובץ, כאן לא, הוא במודל, יש לכם במודל קובץ שקוראים לו רובוטס, ואני פותחת אותו, הוא קובץ אילוסטרייטור, אוקיי? אני כרגע, אתם רואים, הוא ירד לי כאן לדאונלוד, אני פותחת אותו באילוסטרייטור, ומה שקורה פה זה ככה. יש לכם בשכבות, אני כבר הבאתי את השכבה הראשונה עם תמונה, כן? זו תמונה פיקסלית לכל דבר של ציור שמישהו צייר של הרובוטים, וסרקנו את זה, והעליתי, נעלתי, ושמתי לכם לאר חדש. אז אתן עכשיו רק צריכות להתחיל ולבנות ולצייר את הרובוטים האלה. אני ממליצה לכם קודם לעבוד רק עם סטרוק, אתם רואות שרק הקו מתאר ובחירה, ואז כל דבר שאנחנו מציירות, נגיד אני אעשה לו את העיניים של הספירלות, כן, אז זה לא צריך להיות בול בול אותו הדבר, אבל אנחנו מנסות לזרום עם מה שקורה פה, אז אתן קודם מציירות עם הצורות, אוקיי, הבסיסיות. שימו לב שנגיד את היד והצוואר שלו, יש לנו את הכלי של הגריד, אז אני יכולה להיות ככה מאוד, אני אוריד את הפסים, לא, אני צריכה את הפסים האלה, אני אוריד את הפסים האלה, והכנתי לנו את הגריד, כן, ואת הצוואר, ועוד יד, ואת הכוכב, זה הכל צורות בסיסיות לבנות אותן, ואחרי שכאילו בניתם את כל הבסיס של הדברים, ואתם זוכרות שיש לנו את החץ הלבן, עם החץ הלבן אני יכולה לקחת נקודה ולהזיז, או אפילו סגמנט, כן? אני יכולה לעוות שזה לא יראה כל כך מחשבי, כמו הציור הידני, אז אני יכולה קצת לשחק עם הדברים עם החץ הלבן, שיודע לתפוס נקודות. אנחנו עוד נחפור על זה מלא, אל תדאגו. אז גם אם מישהי זה מבלבל אותה, תעשו רק עם הצורות הקיימות. עכשיו אני אתחיל לצבוע, כי תראו מה קורה. אם אני אתן לו פרצוף ירוק, ואני אתן לו בעיניים להיות ורודות, אתם רואים שהוא מסתיר לי את הספירלות? כי הוא מצייר לפי השכבות נהיות, לפי מה שציירתי אחרון. ואני בכוונה, בלי ששמתם לב, עשיתי את הספירלות לפני שעשיתי את העיגולים. כי רציתי שזה יהיה כאן מאחורה, אבל מה שאני יכולה לעשות זה מה שהראיתי לכם קודם. אני אומרת לו edit cut, אני גוזרת אותם, ואני אומרת להם edit paste in front. כשלא בחרתי כלום אז הוא פשוט יביא אותם לאותו מיקום, אבל מעל הכל. כן, כאילו הוא בליירים, תסתכלו בתת לייר, הם היו פה למטה, אני עושה להם cut, ועכשיו אני פשוט עושה להם paste in front. אז הם באו הכי למעלה בליירים. ואי אפשר וככה לגרור אותו למעלה בלייר? אפשר, יכולה, אבל זה פשוט לפעמים, יש כל כך הרבה ליירים, למה להסתבך? את בוחרת cut ו-paste, וגמרנו סיפור. אז ככה לאט לאט, תבנו את הצורות, תצבעו אותם, זה כיף, זה מדיטטיבי, זה מרגיע, וזה מכניס אותנו ככה ממש לחדר כושר, ככה להתחיל לעשות עיצוב שרירים לאילוסטרייטור. אם יש לכם שאלות, בבקשה, אל תתביישו, תכתבו לי בוואטסאפ, באימייל, קשרו אליי, אני פה, ושיהיה לנו המשך יום שקט, תודה שהצטרפתם אליי לשיעור. בכיף, היה כיף. תודה, מלי. תודה חמודות. תודה רבה, נתראה מלי. שבוע הבא. תודה. ביי. ביי ביי. ביי, יום טוב.